זה לא וידאו רגיל, כי היום אני אומר שלום. וזה לא פשוט, כשזה משהו שכל כך התרגלתי אליו. ברגע אחד להיפרד, ככה, פתאום. היינו בכל העיר ביחד, עברנו חוויות. יש הרבה זיכרונות טובים ויש גם כאלה שפחות. וגם אם לא תמיד היה קל, ולפעמים הסתכלתי על אחרות, כשהייתי צריך אותם, הם תמיד עמדו שם, מוכנות, תאונות. אומרים שהחיים זה גלגל, שאחרי כל עלייה מגיעה ירידה. אבל מכאן אני ממשיך לבד. ועל כל הדרך שעברנו, אני אומר תודה.